ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורך ויגעתם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנושאותינו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חנן עכשיו יברך שהחיינו על הטלית וגם על עליזה. עליזה תברך ביחד, תברך שהחיינו על הטבעת ועל חנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שבונים סוכות, ואני נזכר ש... ואני מגיע הביתה ורואה שהילדים שלי ככה מסדרים את הסכך. ואמרתי לעצמי, אני לא הספקתי עדיין לבנות את הסוכה. אז אמרתי ש... אבל הערב אני גם כן עוזר קצת לבנות איזה חופה, סוכה, ואני רוצה לברך את החתן ואת הכלה שחשבתי מה... איזה מסוכה כל השנה בבית. אבל בסוכות, מה שנכנס לתוך הסוכה זה השכינה. העננים של ענני הכבוד של השכינה. וגם ככה לזוג, בתקופה הזאת, הטקס הזה, הוא מכניס את השכינה לתוככם, שהשכינה תהיה בנכם. אנחנו נקרא עכשיו את הכתובה, נקרא חלקים מהכתובה לא את הכל, ותרגום לעברית. בשישי בשבת, 12 חודש תשרי, שנת 5773 לבריאת עולם, במניין שאנו מונים פה עיר הקודש ירושלים, אנו עדים, איך החתן, חנן צמחה, בן יהושע צבי וחבר רבקה למשפחת שופמן, אמר לעד בטולטה, מרת עליזה, מיכל, בת יצחק ויעקב אלה בית דן, תביא לי לאישה כדת משה וישראל, ואני בסייעתא דשמיא, אני אעבוד, ואכבד, ואזון, ואפרנס אותך, כמו שגוברים יהודים עושים, שעובדים ומכבדים וזנים ומפרנסים את נפשיהם באמת. וכתוב פה את כל ההתחייבויות שחנן התחייב, את כל הסכומים, העדים ראו וחתמו את זה. כל הדבר הזה, כל ההתחייבויות האלו, קיבל עליו חתן דנן.
באחריות, אחריות על כל הנכסים שהוא קנה, שהוא עתיד לקנות, אפילו מהגלימה, אפילו מהטלית שלו. וכתוב פה שזה ברצינות, שזה לא אסמכתא, שזה דבר רציני. והעדים ראו וחתמו. נאום אלעד בן אריאל, והכל שריר ובריא וקיים. נאום אלעד בן אראל הלוי עד. נאום יובל יהודה בן רחל וחיים עד. גם אני החתן מודה על כל הנ"ל, ובת של החתום, חנן צמחה בן חווה ויהושע. עכשיו תביא את הכתובה ל... בברכה הראשונה, השנייה מכובד, ג'אש לאן, אחי הקלה. ותגל הקרה, וקיבוץ פניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה, אדוני, ושמח ציון בבניה. אמן. ברכה שמואל שופמן, דוד החתן. היי לילה, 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 היי לילה,
מהירה אדוני אלוהינו ישמע פרי